איזה ניסים היו בדרך. תסתכלו רבותיי פרשת שבוע. ויחל אלוהים ביום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת בכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. שבת קודש. תראו מי ששמר את השבת, הקיבוצים ששמרו שבת, ניסים מבחינים. שתי קיבוצים שומרי שבת, השערים שלהם היו סגורים. רואים במצלמות. המחבלים מגיעים, לא יכולים להיכנס. מנסים, עזבו אותם, שתי הקיבוצים האלה לא נכנסו לשם, כלב לא נכנס. שמרו את השבת. מביא לה לרעיון. אבותו יהודי אחד היה שם. רחוק מתורה, רחוק ממצוות. אין יהודי רחוק. במציאות הוא נראה רחוק, אבל בפנים כולם קרובים. מתי זה מתעורר? ברגעי קושי. אתם יודעים, היום ואתמול, אתמול הייתי בחמש בתי אבלים של נרצחים. מחמש בערב אני הולך בית בית ומדבר שם. היום היינו בשבע. מחמש בערב אני מסתובב, אני בקושי עומד על הרגליים. לדבר בכל בית, וזה קשה. זה לא פשוט, רבותיי, זה אנשים שעבדו להם מהילדים שלהם, מכיריהם הקרובים ביותר, מטורף. הייתי בבית של שוטר אחד, אבא לשלושה ילדים, שנהרג בדרום שם, בתוך המשטרה הזאת, איפה ששם, שלא הצליחו להוציא אותם, הוא נהרג בפנים. מביא אלה לרעיון, הייתי בבית של אבא אחד אתמול, שהבן שלו נהרג בתוך הבסיס, המחבלים זרקו להם רימון מהחלון. הבן שלו זה שנהרג, תפס את הרימון, זרק החוצה, התפוצץ, הרג את המחבלים, הרג איזה ארבע. זרקו עוד רימון, גם את השני זרק, הרג עוד ארבע. אבל בסוף הם הכניסו להם RPG, הורידו את כולם שם. נשארו רק ארבע חבר'ה שהתחבו במטבח. מתוך 30 חבר'ה. סיפורים מזעזעים. היום הייתי בבית של מישהו, אומר לי, הרב, הבת שלו נהרגה. איפה? במסיבה. מה היה שם במסיבה? היא הייתה עם חבר שלה. שתיהם נהרגו ביחד, יש להם כבר אולם, הם צריכים להתחתן עד חודש. אמר לי, הרב, קברו אותם יחד אחד ליד השנייה. במקום לעשות להם חתונה, עשינו להם הלוויה. דברים מטורפים. אז היה אחד רבותיי בקיבוץ, רחוק מהתורה לגמרי, שכב בין השיחים. איזה שיחים, מסתובבים כמו חיות, הם חיפשו לבדות הרגע רק לראות מישהו. אין מצב. רבותיי, הוא הרים עיניים למעלה ואמר, ריבונו של עולם, אם אתה שומר עליי חי, משהו שאני לא רואה שיכול לקרות, אני מבטיח לך, אני אשמור שבת כל החיים שלי. הבתי הם עברו ליד הרגליים שלו, ליד הפנים שלו, הוא הריח את הצירחון של הגרביים של המתועבים האלה, והם לא ראו אותו, הוא נשאר חי.